שיעור מספר 10, דרכי התבודדות, עץ התדהר, חלק ב' על ספר הזה חיי העולם הבא. על ספר חיי העולם הבא אנחנו בשיעור 10. והנה עמד אדוני אלוהינו עלינו מעשה ידינו, כוננה עלינו מעשה ידינו, כוננהו, להקמה שכינתה מעפרה. כ"ו מר חשוון תש"פ. למטה, דף כ"ח למטה, סוף העמוד. הנה נודע לכל מי שקיבל דבר מן הקבלות האלוקיות. אחרי זה בסוף השיעור אנחנו נעשה סיכום מהסיכום הקודם. קודם עשינו סיכום עד דף כ"ג, ועכשיו אנחנו נעשה סיכום מכ"ג בהמשך עד ל"ט, כן? הנה נודע לכל מי שקיבל דבר מן הקבלות האלוקיות האלה, שהשם הנכבד, הנכתב בארבע אותיות הקודש, דהיינו בארבע אותיות הוויה, ונקרא בכינויו ארבע אותיות, דהיינו עדנות, כן, ארבע אותיות עדנות, שהאות האחרונה מהן היא הראשונה. זאת אומרת, אות אחרונה משם עדנות זה י', היא אות הראשונה משם הוויה. כלומר, הראשונה משם הוויה היא הרביעית בעצמה של שם עדנות, כן? בסדר? אז אות י' משם הוויה היא הרביעית, דהיינו היא אות י' משם עדנות בעצמה. שימו לב, בסידורים האשכנזים הם כותבים י' י'. ובעצם מכוונות פותח את ידיך תסתכלו בין היתר. אז זה הכוונה י' י'? כן, י' של הוויה, י' של עדנות. אתה חושב שהם רוצים לכתוב שם השם כדי שלא יהיה בזה... כן. שלא יהיה בזה כאילו... זה נזרק על הרצפה, משהו שלא יודע בקדושה. הם כותבים גם שזה... כן, אבל למה בחרו י' י'? למה בחרו י'? למה לא? זה תחילה של שילוב. כן, כוונת פותח את ידיך פאי, פ' א' י'. כן, י' פה. אז הי' זה להמשיך שפע מאות י' חוכמה דזה. זה שילוב הוויה עדנות. הדגשתי פה את שתי היהודים שבצדדים. מאות י' חוכמה דזה, על ידי 6 אותיות תפארת הכולל. 6 קצוות, שזה מה שיש באמצע, 6 אותיות. לאות י' יסוד דנוק. אז במילים אחרות, י' אחד זה חוכמה, זה זה, והי' השנייה זה יסוד דנוק. זה י' דנוק, כן? כלומר, אות הראשונה היא בעצם הרביעית בשם עדנות עצמו. ראשון של זה, אחרון של זה, אחרון של זה, ראשון של זה, מתגלגל בעיגול. ועוד שם השני, הנקרא גם כן כינוי, והוא בין ה' אותיות, זאת אומרת, זה שם אלוקים. הנה הרביעית שווה לראשונה של השם גם כן. מי שאין לו עץ התדהר, אז שיסתכל גרסת תש"ע, אחרי העולם הבא זה עמוד כ"ה. הנה הרביעית שווה לראשונה של השם גם כן. רוצה לומר, אות הרביעית משם אלוקים היא אות י', השווה לאות י' שהיא הראשונה משם הוויה. תמיד הרביעיות, כן? הרביעית בשם עדנות, הרביעית בשם אלוקים. היוד של הוויה. וג' שמות אלו הקדושים, מספר אותיותיהם כמספר אותיות 3 האבות הקדושים, שהם י' ג', כנגד יג מידות. נכון? אברהם יש בו 5 אותיות, ביצחק יש 4 וביעקב 4. זה ביחד 13. הוויה 4, עדנות 4 זה 8, אלוקים 5, הרי 13. והנה השם הראשון הוא שם אברהם אבינו עליו השלום, זה ה' אותיות, ושם השני הוא שם יצחק אבינו 4 אותיות, ושם השלישי הוא יעקב אבינו, שזה 4 אותיות. ואומנם שם אברהם כצורת שם אלוקים, והראש והסוף שניהם שווים, וסוד תוכם ברא להי. זאת אומרת, האות הראשונה של שם אלוקים היא כאות הראשונה של שם אברהם, א' א', וגם סוף התיבה של אלוקים זה מם, והאות האחרונה בשם אברהם זה גם כן מם. אז הראשון והאחרון שניהם שווים, ובאמצע משם אלוקים יש לנו למד ה' י', ומשם אברהם יש לנו ברא, ב' ר' ה'. כן? למה אברהם קשור לשם אלוקים? תסתכלו בברית בין הבתרים.
כן, בבראשית ט"ו פסוק ח', ויאמר השם עדנות, כן? עדנות הוויה, במה אדע כי ירשנה. הרי יש שם הוויה, הניקוד שלו ניקוד אלוקים. אתה קורא את זה אלוקים. זה הוויה בניקוד אלוקים. אז זה נרמז באברהם. ואין במסכת ברכות דף ז עמוד ב' דיבור המתחיל, אמר רבי יוחנן, משום רבי שמעון בן יוחאי, ביום שברא הקדוש ברוך הוא את העולם, לא היה אדם שקראו לקדוש ברוך הוא אדון, עד שבא אברהם וקראו אדון, שנאמר ויאמר עדנות, דיינו אלוקים, במה אדע כי ירשנה. כן? עדנות ההוויה בניקוד אלוקים הכוונה. ואין בתוספות שם, מדוע לא הביא את הפסוק הקודם, מה תיתן לי, שנאמר, אז התשובה היא בגלל שזה נאמר אחרי ברית בין הבתרים, 3 שנים. זאת אומרת, הפסוק הקודם בעצם נאמר מאוחר ב3 שנים לפסוק שהביאה הגמרא. משולש ותור וגוזל, כן? על 3 עכשיו. ואומר אליו ככה לי עגלה משולשת, ועז משולשת, ואיל משולש, ותור וגוזל. אז תראו לכמן שהוא נגלה לאברהם בעוד שין שצורתו 3 הרי. יש לו תלת יהודין. כאן הוא מתייחס לבחינה של 3, כי לאברהם הרי לאבות השם יתברך נגלה בשם שדי. למעשה מופיע שם הוויה. כמו שראינו, ויאמר עדנות אלוקים במה אדע כי ירשנה. זאת אומרת שבהוויה הוא הכיר. אלא זה היה בלבוש שמתלבש בשם שדי. אז השין נגלה, השין של שדי זה היה המרכבה פה, המרכבה אליו היה בחינת אברהם, שנגלה אליו ב3 המלאכים, ועז משולשת וכולי, איל משולש, תור וגוזל, כן, הכל בצורת פה שלו, זה התלת יהודין של השין. ואומנם שם יצחק כצורת שם הוויה, שלא נשתנה. זאת אומרת, אברהם זה עדנות הוויה בניקוד אלוקים. זאת אומרת, יש פה מציאות של שינוי. אברהם היה נקרא אברהם. עכשיו מי שיקרא לו אברהם הוא עובר בלאו. הוסיפו לו תה. ליעקב הוסיפו ישראל, אבל אחר כך הוא מיד אומר יעקב יעקב. זאת אומרת, הוא לא עובר בלאו. כן? זה הגמרא במסכת ברכות, נכון? הוא לא עובר בלאו. ליעקב אפשר לקרוא יעקב וישראל, ולאברהם חייבים לקרוא רק אברהם. אב המון גויים. אז באברהם השתנה, יעקב השתנה, אבל יצחק נשאר כפי שהוא. אז לכן הוא מופיע בשם הוויה. דיינו, אברהם נשתנה לאברהם, יעקב נקרא גם יעקב, דרך אגב עם ו', וגם בלי ו', וגם ישראל, ונוסף לו ישראל. אמנם יצחק הוא יצחק בלא שינוי, והוא לזיכרון, זה שמי וזה זכרי. זה הוא הזכיר לכמן. שבו סוד כל היוד הזכרות כצורת יוד הווה. הזכרות הידועות. ככה הוא כותב. זאת אומרת, יוד הווה בהזכרות הידועות, אז אפשר למה שכתוב, הבסיס זה ספר היצירה פרק ה' משנה ד', צריך לראות שם פירוש של הרב הר"ן בורטיל, והביא מרבנו מאיר מרוטנבורג, שמנה שם 10 ספירות בצירוף 10 הזכרות. ראשונה יודקה, שנייה הוויה, שלישית אלוקי צבקות, רביעית אלוקי ישראל, חמישית אלוקים, חיים, שישית רם, שביעית וניסה, שמינית שוכן, תשיעית מרום, עשירית וקדוש שמו. אבל פה במהלך, זאת אומרת, פה יש 10 שמות שנזכרו בספר היצירה על פי הפירוש שם. אבל אפשר שהיוד הזכרות כצורת יוד הווה, למעשה הוא כתב את זה באור השכל. תסתכלו בדפוסים, לא בכתבי יד, חלק ח' עמוד ק"ו, יש שם מין עיגול של יוד הוויות. בתשנ"ט זה עמוד קל"ב, הוצאת תשנ"ט. אז יצחק הוא כצורת שם הוויה, שבו סוד כל יוד ההזכרות של ההוויות. והראשים לשניהם שווים והנשאר צחק הווה. בהוויה י' כ' ו' כ', יצחק י' צדיק ח' ק',
י' של הוויה, י' של יצחק, מה שנותר מיצחק פה באותיות זה צדיק ח' ק', ומהוויה ה' ו' ה' ו' וצחק. ואומנם שם יעקב כצורת שם עדנות, וראשו של זה שווה לסופו של זה, והנשאר עקב עדן. י' של יעקב היא כי' של עדנות, והאותיות משם עדנות א' ד' נ', ומיעקב, אם אתה לקחת את היוד, עקב, עין ק' ב'. ובחברך הנשארים, מי זה הנשארים? להי ברא הווה צחק עדנות עקב, וצרפם ותשיג סודם. כלומר, ברא צחק עקב, עם להי הווה עדנות. וגם הם לבדם תמצא בצירופיהם נפלאות השם. להי למד יוד ה', ה' יוד למד, ה' למד יוד, יוד למד ה', יוד ה' למד. כן, וזה אתה יכול לצרף, וצרף אותם כל אחד ברא, בהר הוויה ייראה. זה האותיות הפנימיות של בחינת אברהם שקרא לירושלים. בהר הוויה ייראה. נכון? רהב, רבה, הבר, הרב. כן, זה כל זה צירופי ברא, ויש צירופים שלהם ביחד. ועליך, שתחבר תחילה כל שלושה בכלל תחילה, ותתחיל לחבר ג' שמות הרוחניים האלוקיים, ואחר כך תחבר שלושה שמות הגשמיים של האבות. אז הסדר יהיה קודם שם אלוקים נרמז באברהם, האותיות הנשארות למד ה' י', בשישה צירופים שלהם. תסתכלו בעמוד למד. אז כאן צריך לראות את העמוד, צילום של העמוד. נכון? וביצחק, הוויה ביצחק, אז יש לנו הווה בכל הצירופים שלו, וצחק בכל הצירופים שלו. ואחר כך השילוב של שניהם. אני נתתי חלק מהעניין של הצירופים שמתגלגלים, אבל זה יכול להיות גם כן האותיות של לפני, האותיות של אחרי. אותיות אחרי אברהם, למשל, באלף ב', באבגד, אחרי א' ב' ב', אחרי ב' ג', אחרי רשין, אחרי בגושן. זאת אומרת, במילים עצמם, בגלגולים שלהם, אתה תראה את כל תמימי דעים. אז אברהם קשור בגושן. זאת אומרת, הפסוק עצמו, המילים בפסוק עצמם מרמזים על עיקר הפסוק גם. אבל בכל אופן, בפשט של מהלך, עכשיו נעשה צירופי עדנות ליעקב, ואחר כך עקב, ואחר כך שילוב של שניהם. כן, בדף למד ב'. ממשיכים במה שכותב רבי אברהם אבולעפיה. ותדע שהאבות יחדו את השם באמת. באמת הייחוד. והשם יתברך ייחד שמו גם כן עליהם, כמו שכתוב בספר שמות פרק ג' פסוק ו'. מה כתוב שם? ויאמר אנוכי אלוקי אביך, ועכשיו מצטט מזה רבי אברהם אבולעפיה, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב. זאת אומרת שהם ייחדו את השם, והשם ייחד שמו עליהם. זה לא מספיק שרק אתה תייחד את שם השם, אלא גם הוא צריך לייחד שמו עליכם. ואומר עד אלוקים אל משה כה תאמר אל בני ישראל, השם אלוקי אבותיכם, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, שלחני עליכם, זה שמי לעולם וזה זכרי לדור דור. אז אם כן, עכשיו הכנסתי פה פירוש, להיות שהאבות יחדו את השם באמת, והשם יתברך ייחד שמו עליהם, כן? אם כן האבות שהם המרכבה, היות, אנחנו אמרנו שכל השמות, האב שמות, הם שמו המפורש. נכון? אז בית, ואיזה בחינות הוא הזכיר בחיי העולם הבא בעיגולים? כבר סיכמנו, מערכה ב', ד', ו', והמערכות הזוגיות. 2, 4, 6, 8 ו-10, נכון? כן. הזוגיות, נכון?
עכשיו, במערכה שנייה, השם השני שם, מערכה שנייה, בבית א' זה הנהגת השם בעולם, מבחינת האלוה עזיבו. עכשיו, בבית ב' אנחנו נראה את שלושת האבות שם. היות והם ייחדו את שמו יתברך, והוא ייחד שמו עליהם, אז הם מבחינתנו רמוזים בבית ב'. אתם מבינים? בית ב' של מערכה ב', תכף נראה גם איך. הם יכתבו במערכה שנייה בבית ב' כנ"ל. שהרי כבר באר את הנכתב בעיגולים, הם שם המפורש. והאבות ייחדו שמו, ושמו נקרא עליהם. לכן גם הם יכתבו בעיגולים. כתבם בבית ב' ולא בבית א'. היות ובית א' הוא הזיו האלוקי, האלוה זיוו מה שנקרא. הוא השפע השכלי האלוקי הנשפע על הנפש האדם, כן? להנהיג את כן? זה הנהגת השם בעולם. כן, בבית א' זה השפע השכלי האלוקי הנשפע על נפש האדם. בבית ב' בערכי אבות ייחדו שמו ושמו נקרא עליהם. זאת אומרת ששם חיי העולם הבא בעצם מבארים את העיגולים בספר. ומה שכתב האבות ייחדו שמו ושמו נקרא עליהם, הוא כותב בשערי קדושה חלק ד', והבאתי לשונו בעץ עתידר דרכי התבודדות חלק א', צריך שינהיג כוונתו בדרך הנאות לשלמותו. שיהיה רצון העליון מתלבש ברצונו. ולא שיהיה רצונו בלבד מתלבש ברצון העליון. כן, זה התחלה לעשות רצונו כרצונו. אחר כך, בדיוק, צריך שרצונו גם מתלבש ברצונך, שאין שפע העליון יורד אלא כשהאדם זהיר בהתקרבו אל הרצון העליון, בעניין שהתלבש רצון העליון ברצון תאוותו. ובהתאחד רצון העליון ורצון השפל, בהשוואתו בדבקות האחדות, אז יימשך השפע כדי השלמתו עיין שם. ולכן שכל מה שאנחנו אומרים, שכל משכיל מושכל, כן? חד בהון. זאת אומרת, יוצא פה שאתה הופך להיות כלי ראוי להשראת השכינה, כי לצורך זה נבראת. כן? בעניין זה שמי, שכתוב זה שמי וזה זכרי, וגם חשיבות וכובד ראש לנכנס בכוונת שם הוויה וצירופם, אז תעיינו בספר ברית מנוחה בהקדמה, ששם בגדול הוא אומר שמי שלא מכיר את השם הזה, זה שמי לעולם וזה זכרי לדור ודור, מי שאינו יודע סוד הפסוק הזה, לא הגיע עדיין לעומק התורה. תראו מה הולך. אז בברית מנוחה הוא כותב ככה, וצריך שתעיין מאוד לדעת עומקו וגבורתו, ותהיה כאחד מן המשכילים לדעת שורשי שם הוויה וענפיו, כיצד עולים וכיצד מתגברים, ומה פעולות פועלים, ושמות בתורה מהי שמות, ושורשו עד היכן יורד, וענפיו עד איזה מקום מגיעים. ומקורו מה מאוד נכבד ונתעלה על הכל. כן? זאת אומרת, בא ברית מנוחה ואומר לנו שהאדם צריך לדעת דרכי הנהגתו כפי המורים מתוך השמות והפסוקים. לעלות עד שורשם וההתפשטות עד הפרט האחרון שאפשר לפרט. משמרת המלך בכל יכולת, ועל האדם המשתמש בזה השם, אל יהיה נער מפני ששכלו קל, אלא אדם גדול בעל דעה וחוכמה. דעה זה קשר עם השם, מייחד שמו יתברך, ובעל חוכמה זה חוכמת התורה והקבלה. אין חכם אלא חוכמת הקבלה. כן? תלמיד זה בעולמות ביה, מגמרא, משנה הלכה. חכם זה בעולם האצילות, לכן תמיד היו אומרים למקובלים חכמים. חכם ציון ברכה, עליו השלום. והנה כי השם הזה הוא אור שמתפשט מן הסיבה הראשונה, ועובר בשם מקיה ומקבל ממנו. זאת אומרת, יש פה התלבשות. אז גם שם מקיה הוא יהיה שם העצם כמו שם הוויה. וכאשר שם הגדול הזה יורד בדרך משל, כן? להשפיע, מה שנקרא זיו, האור האלוקי, להשפיע על הנבראים ולכל צבא השמיים, אלה הם מסעותיו. זאת אומרת, במילים אחרות, המחשבה שקדמה לבריאת העולם, יורדת ומשתלשלת עכשיו דרך עילה והעלול בהנהגת השם בעולם,
כן? מצמצום, קו אינסוף, אק, פרצופי האצילות, ספירות האצילות, המסך והעברה לעולמות ביה. אז כאן צריכים לראות את כל המסעות של ההנהגה האלוקית בסדר השתלשלות. צריך שתעיין בשמות המסעות, כי כולם שמות של פעולה, שכולם תולדות. ואל תאמין כאשר הוא יורד שנבדל העולה, כן? זאת אומרת, זה שאתה כל דבר מחובר עם השורש ועולה אל שורשו. כי כל פרט, כן? יש מישהו בבית? כל פרט היורד משורשו העליון, כל פרט היורד משורשו העליון, בהיותו בשורש העליון באינסוף, הוא מושלל מביטוי, הוא בטל שם. אבל מצד שני, היות והוא בטל, וכל הביטויים שעתידים אחר כך להיות בטלים כלפי האחדות הפשוטה שם, אז האור האלוקי מאיר בכולם רבות. מאידך שיורד ומשתלשל, אז לכל בחינה שם עכשיו יש ביטוי. אנחנו הולכים ויורדים ומפרטים, ואז לכל פרט ופרט יש ביטוי של השורש העליון. אבל מאידך הוא חסר, העליון חסר מביטוי, והתחתון חסר מהשורש. מה זה אומר שהוא חסר מהשורש? השורש הלך והצטמצם בסדר עילה ועלוס, סיבה ומסובב, עד שהוא מאיר מעט מן האור, בהתאם לכלים, כמו בהקדמה של עץ חיים, בדיוק. חזק וברוך. בונה עוביות יותר, ואז בא לידי ביטוי התכונות של הכלים. אבל עכשיו בא ברית מנוחה ואומר, שלא תחשוב שהביטוי נבדל משורשו. כן? נכון? עצם זה שיש פה עכשיו איזשהו מקור פיזי, חשמל פה, להבדיל, זה לא האור האלוקי, כן? זה רחוק מאוד להיות אור אלוקי. כן, אז סתם. אז משמע שזה מעיד שזה מחובר לאיזשהו מערכת שמפעילה, מזרימה בו אנרגיה חשמלית, כן? אם אותו נוסע, סימן שהוא מקושר לאיזשהו משהו שמניע אותו. הביטוי לא מושלל משורשו. וזה מה שנקרא שהקדוש ברוך הוא, 10 מאמרות של הקדוש ברוך הוא, לעולם השם דברך ניצב בשמיים להבות. זה לא מאמר שהיה רק לפני 6,000 שנה, וזהו זה. אלא בערכנו הנבראים, שרואים ביטויים, כל רגע ורגע הקדוש ברוך הוא מהווה ומחיה אותנו ומקיים אותנו לעד. בערך האצילות ומעלה, מעולם אינסוף עד האצילות, לעולם השם דברך ניצב בשמיים תמיד, להבות. כן, אתם מבינים, כל רגע ורגע, הקדוש ברוך הוא, אם היה מושך את המאמר, היה פה ולא כלום. לא היה פה כלום. גם היה הזה לא היה. כן? אז לא לחשוב שהביטוי מושלל משורשו. כן? ככל שהשכל פחות, או להבדיל אין סוף הבדלות, ניתן דוגמה. כן? פשוטה. יש חתול כאן ברחוב, שים לו צלחת עם אוכל. כן? תיקח עכשיו מקל ארוך, וברגע שהוא יתחיל לאכול, תוזיז לו את האוכל. הוא יתקוף את המקל, הוא לא מבין שיש מישהו שמניע אותו. הוא חושב שהביטוי עומד בפני עצמו. מה הוא מסתלג? זה חוזר לקודם תוהו ובוהו. כן, כן. לא חוזר לתוהו ובוהו. לא. חוזר לקודם תוהו ובוהו. כן, אין ולא כלום. אז זה נראה לנו מוזר שאנחנו, כל המקובלים וכל החכמים וכל יודעי התורה, ודאי להם שכל דבר מחובר בשורשו, וכל דבר שיש לו ביטוי, סימן שקדמה מחשבה שהובילה לביטוי, והיא מקושרת עם הביטוי, כל רגע ורגע, ודרך הביטוי אני יכול לראות בחינה מסוימת כפי שורשה למעלה. אבל הדברים לא בנויים, לא נהירים לכולם. יש המון שעדיין חזרו למסופוטמיה, כן, לחצי הסהר הפורה, ועדיין מודים לשמש, תודה לשמש, תודה לאדמה. טוב, ואל תאמין כאשר הוא יורד שנבדל העולה, אלא לעולם כשורה בו. אבל כאשר הוא יורד, גבורתו נמשכת עד המקום ההוא בכוח פלוני, ועל עניין הכוח ההוא נקרא שם המקום ההוא. אז אלה, כד נפיק ישראל מבית מסעות, לעלות מעולם העשייה אל עולם היצירה, מארץ העמים לארץ ישראל. הוצרכנו למבית מסעות. מבית מסעות אדם עובר כל יום,
בכל החיים שלו, בכלל ובפרט כל רגע ורגע. כן. בראשונה לרמה מקום המצפה, מקום המצפה וכו'. ואומר לך הכלל בשם הזה, וניקודו כולו ייחוד. אני כתבתי את זה בתיקון חצות, דעניותין, עץ עתידר, תיקון חצות, תסתכלו שם בסייפה, לעניין מגפה, אז הבאתי גם מבית מסעות. כד נטלו ישראל מרעמסס וכו'. ככה מבית מסעות, על פי זה התרגום, כן? נוסחה אחרינה, ניקוד השם הזה כולו אור. לגמרי, שאין דבר באמצע שהיה מבדיל הדה ודכתיב, זה שמי לעולם וזה זכרי לדור דור. זאת אומרת שזה שמי לעולם וזה זכרי לדור דור, פירוש הדבר שאין מבדיל ומחיצה בין העילה לעלול, בין הגורם לנגרם. ומי שאינו יודע סוד הפסוק הזה לא הגיע עדיין לעומקה של תורה. הוא בא להודיע שזה השם הגדול, לא יש דבר שיבדיל בינו ובין המציאות הגדולה. אף על פי ששם יקיה הוא גדול יותר מזה, וכמו שזה מתפשט כך, זה מתפשט מן המקום המציאות הגדול. והשם הגדול צירופו אין חקר, כי כאשר יוצא נחלק אורו לקוד דרכים, לקו"ב דרכים או לק"ב לפי האלף בית, וכל דרך ודרך מהירה לק"ב ה' מאורות, ל-126 מאורות, וכל מאור ומאור מכלל ל1,000 אלפין מלכים גדולים מן העומדים בהיכל המלך. כן, 10 בחזקת 18, כן, בתוך המערכת. כל אחד הולך ונחלק ונחלק, אחד אין חקר, אבל זה יונקים מאותו שורש, וההתהוות של כל חלק וחלק, כל רגע ורגע, מתהווה כל מהלך בסוד עילה ועלול, סיבה ומסובב, וחיותם בסוד לעולם השם דבר חניצה בשמיים. זאת אומרת, במילים אחרות, העצמות שבה אנחנו מאמינים, עצמות השם יתברך, שבו אנחנו מאמינים, יודעים אמיתת הימצאו, אבל כל מה שנדבר זה רק בדרכי ההנהגה, אבל האמונה היא בו יתברך ורק בו, והתפילה היא רק אליו, והאהבה ואהבת את השם אלוקיך, כן? כל המהלך הזה, אבל צריך לדעת שבסדר ההשתלשלות, כן? ברא עולם, כן? שיש בו עילה ועלול, סיבה ומסובב, שכל רגע מתהווה ומתחייב בעיני הנברא. כל רגע ורגע, כמו שהיו הפעם הפילים, נכון? אתם זוכרים? אז כל תנועה של שנייה היה 36 תמונות או 24. כן, תנועות, ככה עשו סרטים מצוירים פעם. אבל בכל אופן, לא צריך לעשות סרטים מצוירים, הכל סרט מצויר. טוב, זה עכשיו פה. זאת אומרת, יש אחדות פשוטה, שכל גילוי העצם כאין העצם, לא נוגע בו הביטוי. לא מכריח אותו ולא נוגע בו. אתם מבינים? נניח, מבחינה, למרות שהמשל לא בדיוק מדויק ונכון, אבל הוא בא לבאר דבר מסוים. עכשיו קרני השמש מקים בצהרי היום בזנית. אתה נמצא בחוץ עכשיו. אתה יכול ללכת, לחזור, להוזיז, לשתות, לקום, ללכת, להתפלל. מה שאתה רוצה תעשה עכשיו, זה לא מפריע לקרני השמש להכות שם בעניין. זה לא נוגע לה. נכון? כביכול. בעיני הצופה כן, כי אתה נכנס מתחת לזה, יש צל. זה. אז להבדיל אין סוף הבדלות, גילוי העצם כאין העצם, הביטוי לא מכריח אותו, ולא מעיד עליו. אתם מבינים? בעניין. רק יודעים מציאותו. וכולי, כבר דיברנו רבות בעניין של לא להגשים. אז מה שאנחנו רואים, גם לפני שבראת העולם, גם אחרי שבראת העולם, השם אחד ושמו אחד, אז זה שאומר, זה שמי לעולם, וזה זכרי לדור דור. גם בסדר השתלשלות הדורות, מעילה לעלול, סיבה ומסובב, זה שמי. כן? וזה זכרי לעולם. גם בתוך בחינת עולם, בהסתר הכי גדול, זה שמי, שם אני. כן? אין, לא פועל עליו שום שינוי בשום מהלך. זה גילוי העצם. טוב, זה... והנה מספר 3 שמות השם עולה בכללו קע"ז. הוויה, אלוקים, עדנות. הוויה 26, אלוקים 86, עדנות 65, ביחד זה 177, קע"ז. והנה סוד הוא גן עדן. גן עדן, גימטריה 167, קע"ז. הנרמז למעלה בסוד 3 מעלות,
שדיברנו על זה כבר קודם, בשיעורים הקודמים. גוף זה החומר, נפש בחינת צורה, והשלישי זה עצם דעת נצחי, שזה שפע שכלי אלוקי. נכון? אתם זוכרים. שהם רמז לשלוש עולמות, שזה עשייה, זה הגוף, יצירה זה הנפש, בריאה כנגד שפע השכלי, שהשגחה בהם כללות ופרטות, להעמיד מה שראוי להעמידו בתמידות. השגחה בהם היא גם כללית וגם פרטית. ההנהגה היא גם פרטית וגם כללית. והסוד שהשם אל עולם, אז ההנהגה על עם ישראל היא גם כללית וגם פרטית. והסוד שהשם אל עולם, זה גימטריה, אנחנו ב-177, נכון? קע"ז. אז שלושת השמות 177, גן עדן 177, והשם אל עולם זה גם 177, כן? גימטריה גן עדן, גימטריה שלושת השמות, ושמו זה גימטריה 352, ויחד אל עולם ושמו, כן? 177 ועוד 352, זה 529, גימטריה תענוג, כן? ותענוג, גימטריה 529, תענוג לצדיקים ולנביאים. ושני השמות, אלוקים ועדנות, שעולה 151, כן, גימטריה מקווה, לבדם סודם העולם. העולם, כן? 151. וסוד העולם, גימטריה קנה. וגם קומה, שיעור קומה, כן? מה שנקרא שיעור קומה. וכללות 10, וכללם 10. 10. 10 זה 575. 10 ביחד זה 1150. נכון? 1000 חוזר להיות א', אז 150 ועוד 1 זה 151. בחזרת החשבון, מה שנקרא. כאן ו10 הזכיר במצרף השכל, וגם במפתח השמות כאן נזכר לקמן. 1000 לחשבון 1, ששם א', כמאמרנו 1001. א' 1, ב' 2, ג' 3, ד' 4, ה' 5, ו' 6, ז' 7, ח' 8, ט' 9, י' 10. וידע שבזאת הדרך של המספרים כולם, תמצא סודות נפלאות גם כן. כן? זאת אומרת, אנחנו ראינו שם שזה חוזר להיות מ-999, חוזר ל-1000, חוזר ל-1. עץ חיים. אז מה כתוב בעץ חיים? שיעור קומה של יוצר... בראשית זרה לאלפים ורבות פרסאות כמניין ורב כוח. ורב כוח, חזק וברוך. איפה בית? תסתכלו ברבי הרש"ב, חלק א', בשעה שהקדימו. חלק א', איזה עמוד זה? י' ג'? י' ג'. טוב. במצרף השכל הוא כותב, צרפם ודאם דרכי שמו 10. פירש לו סתריהם להורות שמציאות האדם השלם בפועל הוא משלוש עולמות, כפי שאמרנו קודם, בריאה, יצירה ועשייה. ושלושה על שלושה בחשבון המרובע, דיינו, מחשבון המרובע פירוש הדבר הכפלת עצמו בעצמו, מה שנקרא, 3 כפול 3, הם 9, ונשאר 1 עשירי. כן, 9, אחריו יבוא 10 שהוא 1. או ראשון, והוא עם שלושתם, והם עמו. יגיד שהם 9 מראות, ואחד שהם 10, ואחד הם כולם. והדיבור נשמע מכולם, ומתגלגלים פנים ואחור, ומכריע בינתיים הדיבור המיוחד. והרמז על זה, אחור וקדם צרתני ותשת עלי כפיך. תהילים קל"ט. רוח העולם אמרנו קנה, רוח קנה. לכן הוא הזכיר למעלה אל עולם וסוד העולם קנה. זה מה שכתוב במצרף השכל, שזה רוח העולם רוח קנה. קנ"א. רוח עדנות אלוקים, רוח 10. כל זה הוא מפרש במצרף השכל, איך זה קשור 10, העולם, עדנות אלוקים, כן? 10, צרתני משני צרים,
יצרים 2, משתה 2, ותשת עלי כפיך, ותעש תלי המהפך. תלי המהפך זה כוח הגלגלים שנעים, כן? זה תלה, מלשון לתלות. הוא מקשר את זה לעיגולים. כן, צריך להדגיש את זה, כאילו שהוא אומר שיש כאילו שלוש עולמות באדם, לכאורה כאילו זה אומר כאילו זה הולך כאילו על ראש, כאילו על הראש, על התוך ועל הסוף. כן, לא אחורה קדימה ואחורה, כאילו עדיף להגיד על הגובה, כאילו. על הגובה, זאת אומרת, ראש תוך סוף, לראש יש ראש תוך סוף, וזה יהיה כאילו בריאה. זה יהיה כאילו היצירה, והוא יהיה עשייה. ואז העשירי הוא מגלגל אותם. והעשירי מגלגל אותם. וזה התלי כאילו של התלי, כן, שזה התלי מלשון שנתלים. 9 הופכיות לך, 90 הופכיות, זכר ונקבה מתהפכות. 900 וצדיק ת', 999, תתץ, ת' צדיק צדיק, תצץ, חוזר ל-1000, חוזר ל-1. זה י"ט מחזורים של הלבנה. כל י"ט שנה מחזור השמש והלבנה חוזרים כמעט לאותו נקודה ביחס לכדור הארץ, מה שנקרא. הוא מצרף את זה למראה הלבנה לשנות חמה ולבנה ממוצעים. כן? שכל י"ט שנה הרי ירח עשה למועדים ושמש ידע מבוא. שמש, אנחנו יודעים מבוא, שהוא חוזר על אותו רקע כוכבים, או הסיבוב שלה, שהיא מסתובבת, חותכת קו המשווה הארצי, שנטוי ב-23.5 מעלות. בחיתוך זה 0, מתחיל אורך שנה. למעשה, גם המדע היום, שטוען שכדור הארץ מסתובב סביב השמש, הוא לא חוזר לאותו נקודה. אם אנחנו מתייחסים רק לכדור הארץ, הוא במעגל שלו לא חוזר לאותו נקודה, הוא עושה כאין פרח כזה. הוא לא חוזר לאותו נקודה אחרי שנה. אז בשביל למדוד שנה, אני חייב להתייחס למהלך, אין לדיין אלא מה שעיניו רואות. ואז מיד, גם המדע עובר להגיד, בעיני הצופה, השמש מסתובבת סביב כדור הארץ, ומאחוריה יש רקע כוכבים. ושהיא תעבור לאותו נקודה ברקע כוכבים, עבר שנה. יש למעשה, כבר דיברנו על זה מספר סוגי שנים. אבל בכל אופן כאן אנחנו רואים שיש לנו מחזורי חמה ולבנה. בי"ט שנה, זה לא רק מולד הממוצע של הירח שהוא קטיע תשצג, כ"ט יום י"ב שעות תשצג חלקים, אלא גם בי"ט שנה האלה אתה יכול לראות את החמה, כן, 235 שבועות, נכון? 19 כפול 12, כמה זה? חודשים. 228 שבועות, נכון? חודשים. תוסיף על זה 7 מעוברות, גוח חזת, זה 235 חודשים. נכון. אז ב-19 שנה יש 235 חודשים. נכון? 19 שנה 235 חודשים? כן. 10 שנים זה 100 חודש. 19 כפול 12. כן? 19 כפול 12 זה 228 פלוס 7. עכשיו אתה יכול לקחת את כל המכלול הזה ולדעת גם את המולד הממוצע של הירח, כן? וגם את השנה הממוצעת של השמש. אז יש מספר אורכי שנים. אבל בכל אופן אנחנו רואים שרבי אברהם אבולעפיה פה מתייחס לעניין של י"ט מחזורי הלבנה, וסוד גמולו עמנו, ועם עמוסי בטן ודיו. ומספר זה יובן מן כוח ית והרמז כיתך. כוח זה מחזורי החמה, במחזור הגדול. י"ט זה מחזורי הלבנה. נכון? כיתך עיניהם לראות. מצד שני, הקדוש ברוך הוא חתם עולמו בששת ימי בראשית, בסוד כי טוב. על כל דבר הוא אמר כי טוב. ביום ב' אין, אבל ביום ג' פעמיים. כל יום, יום א' היה אלוקים וכו' כי טוב. אז כי טוב זה כוח ית. כן? כף של כי, כן? כי טוב. י' של כי, ט' של טוב. זה י"ט מחזורי הלבנה. כף של כוח,
ו' ב' של טוב, הרי כ"ח, כן? אז אתה רואה פה מחזורי הלבנה והחמה חתמם בכל בחינה של מעשה בראשית. להזכיר ליבותם, וכל חותם מעשה בראשית, בם נחתם בסוד כי טוב. וראש התורה וסופה עדים במספריהם אותיות ותיבות. זאת אומרת, לכמן אני אציין זה בעמוד רמ"ח, אריכות הדברים בזה. אנחנו רואים, למה הבאתי את הציטוט הזה במצרף השכל? כי פה אנחנו רואים שאל עולם, העולם, 10, כנה, כל הבחינות האלה של 1000 חוזר לאלף וכו', זה לא בסתם פה הוא צירף את זה עם המהלך של 3 האבות, גן עדן והאדם איך שנוצר מ3 בחינות של ראש תוך סוף, ראש גבייה ובטן ושם 9 נקודות, הוא מכין אותנו לקראת מהלך שהאותיות יונחו על 1 מ9 אותיות. טוב. במפתח השמות, על 9? על 1 מ9 מקומות. ומה אמרנו? 1 מ9 מקומות. 1 מ9 מקומות, סליחה. עיין מפתח השמות. פרשת שמות, ודע כי השם האחד המיוחד הוא ו' כ'. זאת אומרת קו, שם הוויה. ומורש הוא הראש, וסוד 2 השמות הנבטאים תחתיו בכל מקום, כפי משהו אשר יורו עליו, הניקוד, הוא הס פו, עדנות הסוף. אז יוצא שקו מורה על הראש, והס פו, דהיינו הסוף, זה עדנות אלוקים. הס זה עדנות, פו זה אלוקים. ומורש הוא הסוף, עדנות אלוקים. אז זאת אומרת שסדר, הכל יוצא משם הוויה, בהנהגת השם יתברך בעולם, וממנו אחר כך הבחינה של ביטוי כמו עדנות אלוקים. ומה שיודענו סודם הם סתרי העולם על דרך שיעור קומה. כן, זה מה שהוא מדבר פה על שיעור קומה של מעשה בראשית, זה הדרך שהוא יבאר לנו סתרי העולם, כן? שזה גימטריה קנה וזה עדנות אלוקים. והנה 10, ובכללם הם קנה, והם ו' שמות המיוחדים פחות ה'. ואם כן, הנה שם אחד, זה גימטריה 353, עם היותם 5, 353, והשישי הוא שם מקיה, כי השם גם כן מיוחד. כי שם השם באמת, שהוא שם בין ד' אותיות, והוא, כן, הוא י' לבדו, והוא י' כ' יחד, והוא יקו יחד, והוא הוויה יחד. וכללם עולה אב. זאת אומרת, זה ריבוע. י', י' כ', י' כ' ו', י' כ' ו' כ'. ואילו זה הריבוע הוא במילוי אלפין, זה יעלה 130. ריבוע שמה? סוף תיבת ברוך בכוונות, גימטריה עין, גימטריה 130, עין י' נ'. ועוד אמור, כי הוא ה' לבדו, זאת אומרת כל אות משם השם, למשל שאתה מרכיב משהו מסוים, כן? אתה עכשיו לוקח את. אז האותיות המרכיבות את הבחינה מורות על איזשהו מכלול מסוים. עין לבד אתה לא יודע לאיפה אתה הולך, נכון? תת לבד או תף או כל מה שלא תכתוב ותצרף אליו, זה לא האות עומד בפני עצמה, זה חלק ממכלול של מילה. אבל בשם השם כל אות עומדת בפני עצמה, כל אות היא מהות וגם קוץ היוד. ועוד אמור כי ה' לבדו והוא ה' עם ו' יחד, והוא ה' ו' ה' יחד, והוא ה' ו' י' יחד. ועוד אמור שכללם נוח. כן, זה שם נ"ח, ה' ה' ו' ה' ו' ה' ה' ו' ה' י'. והנה סוד הראשונים בגימטריה עין. אז אם אני מתחיל את הריבוע מאות י' אני מגיע לעין. לעין ב', סליחה. במילוי זה עין. 130, אבל בפשיטות י', י' כ', י' כ' ו', י' כ' ו' כ', זה יעלה עין ב'. ואם תצרף עכשיו מהה, ה', ה' ו', ה' ו', ה' ו', ה' י', יעלה נוח. והנה סוד הראשונים בגימטריה עין, זה 130, ריבוע שם מה כזה, וסוד השניים אוזן, כן, זה דרושי אחא, פץ חיים, ושניהם פקח. נוח ועוד קל יעלה 188, פקח עיניך. והנה עין סוד, גימטריה עין, אוסף עליו מספר אותיותיו שהם י', רוצה לומר ריבוע הוויה פשוט,
יש בו י' אותיות, הנה יסוד. כן? עין זה סוד, סמך ו' ד', והריבוע יש בו 10 אותיות, הרי יסוד. והשני עולה מ' מי' ח', ועם י' אותיות, הנה חיים. מחי, כן? מחי, חיים. עין בגימטריה ושניהם? מצה. נוח מצה חן. עין. עין עם הכולל. מצה. 131. ושניהם יסוד חיים והם סוד החוכמה. חוכמה זה גימטריה חיים, ורמז הולך רכיל מגלה סוד במשלי י"א י"ג. טוב, נחזור לרבי אברהם אבולעפיה. אז זה לא סתם שקישרנו את 3 האבות, שהכללות עם שמות הוויה אלוקים עדנות, שכללותם יעלה 177, שסודו גן עדן. נכון? ואמרנו שזה 3 המעלות של גוף נפש עצם דעת נצחי וכו' וכו'. ואז הוא אומר, וסוד השם אל עולם, ושמו תענוג לצדיקים לעתיד לבוא, כן, לנביאים. ושני השמות לבדם סודם העולם וכו' וכו', אז הכל מקושר פה. טוב, דף למ"ה אצלי בספר. אמנם בית השמות שהם קו וסמך ה', הוויה עדנות, זה גימטריה צדיק א', זה מלאך. סודם מלאך, שזה גימטריה צדיק א'. מלאך האלוקים, זה יעלה ביחד צדיק א' ועוד אלוקים, הרי האלוקים, מה שנקרא 182. ושמו אלקנה, 182. וסודו יעקב, 182. ונסתרו כסה הוא. כסה הוא זה קו וסה. זה צדיק א'. יעלה, כן, זה כסהו יעלה 182. אז זאת אומרת שהוא לוקח מהלך מסוים והוא מגלגל אותו בצירופים שלו ובגימטריה שלו, להורות איך הכל קשור ומקושר עם מהלך מסוים, הרמוז באותו טבע. כן? זה נראה לכאורה לא מובן, אבל תכף נראה את ההיגיון שבו. תראו. שאנחנו ניקח עכשיו מהלך פשוט בטבע. קח את הבקבוק הזה. כן? דרך הבקבוק אני יכול לדעת את כל המחשבות שקדמו, שהובילו למהלך בחומר שנקרא בקבוק. המשקל שלו, הצורה שלו, כן? כל דבר יורה על החשיבה שקדמה. עלויות, שיווק, עמידות, צורה, כן? הכל יורה על זה. אז כל טבע וטבע היא אותו דבר. בכל מילה ומילה, ההתפשטות שלה למלכות זה הגימטריה שלה. הדרכים המתפשטות ממנה בסוד החוכמה, כפי שהוא אמר שלכל בחינה יש שם הוויה מתפשט ב-26 דרכים, כן? אז כל בחינה הולכת ומתפשטת בסדר השתלשלות בביטויים שונים, כן? אז הבחינות הן, שאתה אומר עכשיו אברהם, יצחק ויעקב, ואז אתה רואה 3 שמות קודש, ואתה רץ עם זה, אז אתה רואה את ההנהגה איך פועלת, ומה התפקיד שלהם בעולם. אז זה לא סתם לקחת איזשהו שם ולגלגל אותו, לצרף אותו. זה מורה על דרכי ההנהגה במקומות אחרים. ודע כי מהם תכיר אלה המלאכים, כי מלאכי האלוקים הם. אחר כך נראה בעניין הזה הרש"ב, בחלק ב' הוא דבר בסיסי פה בעניין, בתפיסה של רבי אברהם אבולעפיה. כן, וספר היצירה וכל הבחינות האלה. גם אלה מלאכי. מלאכי זה אותיות מיכאל, לא? כי לנפש האחד מלאכים לה. והם והם 10. 5 פנימיים כנגד 5 חושים, ו5 חיצוניים כנגד ה' כוחות הדמיון. כן, אחד הוא מפעיל, כן, אחד הוא הקולט וכו' והמשדר, והשני זה כוח המדמה. אז רק רגע, והם י', הם 10, פסיק. 5 פנימיים כנגד 5 חושים, ועל כן הם י' ספירות בכל אדם. עכשיו פירוש. והנה שים לב, לעיל ביאר כי ג' השמות הוויה עדנות אלוקים, בהם י' ג' אותיות, כמספר האותיות של 3 האבות אברהם, יצחק ויעקב. נכון? עכשיו תראו משהו מעניין.
והנה אם תחבר סכום 13 המספרים, כן, איך מחברים? 1 ועוד 2 ועוד 3 וכו' וכו', ועוד 13, גימטריה 91, גימטריה צדיק א', גימטריה מלאך. זאת אומרת, אם אתה מצרף 1 ועוד 2 את כל הפרמטרים, 1 ועוד 2 ועוד 3 ועוד 4 ועוד 5 ועוד 6 ועוד 7 ועוד 8 וכו', ועד 13, הנוסחה היא פשוטה. אתה לוקח את המספר הראשון, הוא 1, והמספר האחרון הוא 13. נכון? כפול מחצית האיברים, זאת אומרת 13, זה יוצא 6.5, 1 ועוד 13 הרי 14, כפול מחצית האיברים שהוא 6.5, ב-14 הרי 91. אתה מצרף עכשיו 1 ועוד 2 וכו' עד 13, כמה מרכיבים יש לנו פה? 13 מרכיבים. חצי שלו זה 6.5. תיקח את המספר הראשון עם האחרון, צרף אותם ותכפיל במספר האיברים. למשל, ועוד 1 ועוד 2 ועוד 3 ועוד 4 ועוד כ"ב, כן? ועוד 22. אז חצי מ-22 זה 11. 1 ועוד 22 שווה 23, כפול 11, יעלה לך 253. כן? אז מה שמעניין פה, שבסוף הוא הגיע לבחינת מלאך מאברהם, יצחק ויעקב, וגם ה-13, הצירוף שלהם, כן? זה יוצא מלאך. טוב. עכשיו, אחרי שהוא הכין אותנו לקראת מציאות, שאברהם, יצחק ויעקב ייחדו שמם על הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא ייחד שמותיו עליו, עכשיו הוא יבוא ויבאר לנו את בית ט' במערכה ב'. אנחנו נפסיק פה, השיעור מספיק ארוך, ברוך ה' לעולם אמן ואמן.